להיות אחות זה מקצוע לחיים. החוג לסיעוד בעצם זה מסלול 4-שנתי. הסטודנטים מגיעים ללימודים אקדמיים ויוצאים עם תעודת גם תואר ראשון וגם אחות מוסמכת. הלימודים כוללים לימודים עיוניים במגוון מאוד מאוד רחב של מקצועות. שמעתי הרבה דברים טובים על אונו. מבחינתי מקצועית מוצלחת, אחלה מרצים. מלמדים ממש הכל מההתחלה, בלי לחץ, גם אם אני טועה במשהו, אז הם מסבירים לי מההתחלה שוב פעם הכל, ברוגע, בנחת. יש הרגשה כמו משפחה שם. התואר שלנו מאפשר יחד עם תעודת הרישוי ממשרד הבריאות לעבוד בכל תחום שהוא, מהתחום של מניעה, כמו טיפות חלב או קופות החולים למיניהם, דרך בתי החולים האקוטיים בכל המחלקות בבתי החולים. חלק מהמרצים והם גם מהמתרגלים עובדים בשטח, בקליניקה, כאחים, כאחיות, במגוון של מחלקות, מה שמאפשר למידה הרבה יותר מעניינת וחווייתית. אנחנו מביאים דוגמאות מהשטח, אנחנו חיים את המקצוע, מתחדשים עם החידושים שיש בעולם הרפואה והסיעוד כל הזמן, ומביאים את זה לסטודנטים תוך כדי הלמידה. הסימולציות מאוד עוזרות, מאוד תורמות, מאוד משקפות, באמת נותנים התנסות שהיא מעבר לתיאורטי. במהלך הלימודים אנחנו משתמשים באמצעי לימוד מהטובים והמתקדמים שישנם. זאת סביבה עשירה בטכנולוגיות, בבובות חכמות, בציוד שהוא ציוד אמת, ציוד שאנחנו פוגשים אותו אחר כך בבתי חולים, בקהילה, במרפאות, בכל מקום. בעצם הסביבה הסימולטיבית מאפשרת לנו לתרגל את החיים האמיתיים בסביבה מלאכותית שבה אפשר לטעות, אפשר ללמוד, וזה מאפשר בעצם הכנה מצוינת ליציאה אחר כך לקליניקה ובכלל למקצוע. הקריה האקדמית אונו יצרה הסכמים שהם הסכמים ייחודיים עם מספר די נרחב של ארגוני בריאות שמאפשר לנו לשלוח סטודנטים את ההתנסות הקלינית וראייה של סוגים שונים של התערבויות קליניות בארגונים עצמם. יש ממש תשומת לב לכל אחד בין התלמידים. יש פה חוויה משפחתית, חוויה אוהבת. אצלנו באונו יש יחס אישי לכל סטודנט וסטודנט, גם ברמה האישית וגם ברמה המקצועית. זה ממש כמו בית שני. הדבר הנוסף שאנחנו נותנים זה סיוע לכל הסטודנטים לעבור את בחינת הרישוי. אנחנו מממנים סדנה שהיא סדנה ייחודית לסטודנטים שלנו, כדי לרכז את כל החומר ואת כל הידע ולעבור עם הסיכויים הגבוהים ביותר את בחינת הרישוי בתום 4 שנים. להיות אחות זה מקצוע יפה, זה מקצוע נוגע, זה מקצוע שנכנס ללב ובעצם אפשר לעבוד בכל מקום שהוא.